היום חוק טוב, שאנחנו מנסים בוועדה להפוך אותו לטוב יותר, מושלם הרי אין, ואנחנו נדאג לכך שהעיקרון והצוויון היהודי של המדינה יישמר, וחוק הלאום יבטיח שהזכות הזאת למדינת לאום יהודית בארץ ישראל תהיה ייחודית ולא מדינה של כל אזרחיה וכו'. אבל לצד זאת אנחנו לא רואים את המושג יהודי ודמוקרטי כסותר, אלא כמשלים את המדינה היהודית, ואנחנו גם רוצים שכך ייראה החוק. כן, העניין הוא של ניסוח משפטים בעל איפה שמים יהודית ואיפה שמים דמוקרטית. יש לי פה הרבה עורכי דין. תראי, אני כסתם בחורה, את עורכת דין. לי זה נראה ש... את לא סתם, יקירתי. לא, אבל לי זה נראה, אני אגיד לך, נראה לי קרצוץ של משפטנים. אני מבינה את הסערה סביב זה, אבל בעיניי זה נראה לי פשוט תולדה של התכתשות, שאם אנחנו נכתוב יהודית לפני דמוקרטית, זה אומר שאנחנו קודם יהודים ואחר כך דמוקרטים, ואם נכתוב דמוקרטים לפני יהודים, אז זה כאילו אנחנו פחות יהודים. אני לא רואה את זה. אני חושבת שהניסיון של המחוקקים הוא כן לשים את היות מדינת ישראל יהודית באיזשהו מדרג היררכי נורמטיבי גבוה יותר מהדמוקרטית. אבל אני חושבת שלא באמת יש להם את ההבנה מה נגרם ומה ההשלכות ומה התוצאות על צורת החיים שלנו מאלפי בחינות ברגע שאני אומרת אני קודם כל יהודיה. כי אם אני קודם כל יהודיה, אני רצה לבגץ וכל מה שפוגע ביהדות, אם זה בתי עסק ואם זה תחבורה ציבורית ואם זה כדורגל, הכל צריך להתפנות מפני יהדותה של המדינה כי היא נקבעה קודם. צריך. ואם היא קודם כל דמוקרטית, אז לא פוגעים בזכותי לנסוע בשבת ולשחק כדורגל ולקנות בגלל ש... ברגע שאת קובעת מדרג, זה קטסטרופה מבחינת החיים כאן, לכאן ולכאן. עירית, החוק הזה הציל את שופטי בגץ, תכף איתם יגיד את זה בהנחה שלו, מכל מיני לוליוניות, את מבינה? לוליוניות? בדיוק. אם החוק הזה היה מתקבל יהודית, כל מה שענבל אמרה היה אמור לקרות בתרחיש הגיוני. אבל... ואז השופטים העליונים היו עושים, אני לא רוצה להרביץ לאיתמר, כל מיני כאלה, מיני שאומרים אוף כדרי, על מנת לצאת מזה. בסך הכל, בדיוק, חסכו להם את העבודה. איתמר, אם כבר הולכים על חוק לאום, אז לא עדיף, אתה בכל זאת הכי לאומי פה, שלא להגיד לאומני. אז לא היה עדיף שאם לא מסתדר לפי באמת הכוונה המשורר המקורית של לעשות חוק לאום ויהודית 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 ולא להכניס אפילו דמוקרטית מאשר שיהיה הדבר הפר וזה, איזה מטרה משרת חוק כזה? חד וחלק, תביני, את אומרת קרצוצים, אבל צריכה להבין את ההתפתלות של שופטי בגץ, את ה-800 עמודים שהם כותבים על היהודית, דמוקרטית, דמוקרטית ויהודית, וממשלת ישראל התקפלה כאן, התקפלה עם הזנב בין הרגליים, היו צריכים להגיד יהודית, יהודית ורק יהודית. זה התקפלה? בוודאי. איזה שאלה. אתה יודע מה היו צריכים לעשות? אני יכולה לפנות רגע לבן אדם הרגיל היחיד פה שאני יכולה לדבר איתו כזה בגובה העיניים. זה לא נראה לך כמו ניצחונם של שיעורי החברה ושיעורי האזרחות, ששם לוקחים ילדים בתיכון, ביתי כבר סיימה תיכון, אבל כל שיעורי האזרחות שלה, ללא יוצא מן הכלל, היה דיונים בחברה האם ישראל היא יותר יהודית ויותר דמוקרטית, ואם יש סתירה, זה לא איזה שיעור חברה שהתפרע לדרגת חוק? זה התפרע לדרגת חוק. אני חושב שחוק כזה צריך להיות בהסכמה לפחות של הסיעות היהודיות בבית, גם יכול להיות בשיתוף הרשימה המשותפת, כשהקואליציה תגיד את שאלה. אבל זה בדיוק חוק שצריך להגיע אליו בהסכמות. אני גם חושב שזה אפשרי, אם לא היה כל מיני ציפי לבנים באופוזיציה, שלא משנה מה היה קורה, היו מורידים את החוק הזה. אבל אני כן רוצה להגיד משהו על הקואליציה. לא יכול להיות שהיחיד בקואליציה שיש לו איזשהו מקל להרביץ ולהגיד אני לא מוכן, זה משה כחלון, אני באמת מאוד מעריך את נפתלי בנט וגם את אילת שקד, לא היה אירוע אחד שהוא מהותי לבחירה שלהם כמפלגת ימין ציונית דתית, שהם באו והם שמו את הרגל, והם שמו רגל והם אמרו לא, זה אנחנו לא מוכנים, ומה שקורה זה השתלטות הדיקטטורית של בגץ גם על המערכת הפוליטית. אגב, על חברים, גם מבחינה...